Culture Buzz Shalom. My name is Savion Liebrecht. I was born in Munich, Germany. I am living in Israel right now, and I'm reading from my book, The Women My Father Knew, which in Hebrew is Hanashim Shel Abba. I'd like to say a few words about the book. The main character is actually an American. He's 30 years old, and he spent his seven first years of childhood in Israel. Knowing that his father died. Now, being 30, he finds out that his father has been locked in a jail for all these years, and he comes back to Israel, and the whole childhood that he had completely forgotten is resurrected in the book. So it's actually a story about how a memory is constructed. Hanashim Shel Abba. Kol ha-shanim shehaya aviv met, היו זיכרונותיו של מאיר משבע שנות ילדותו, ובעיקר מחמשת החודשים שבהם נדדו שניהם בין אהובותיו של אביו, קבורים גם הם. 23 שנים לאחר מכן, כשנודע לו שאביו חי, התחילו להתעורר בו רוחות רפאים מן התקופה ההיא, מבהילות ומחזיקות סודות במרחק הזמן. אימן קמו לתחייה געגועים למה שהיה ואולי לא היה, וטעמים וריחות וקולות מגלגול קודם, מבהילים באזותם, כאילו שכבו מוצפנים בתוכו כל השנים, דמומים כאבנים, מניחים לו להצמיח את דמותו של מאיר החדש על אורו של מאיר הישן, וכל הזמן יודעים, כמרגלים סמויים בארץ נידחת, שיום אחד יקראו לפרוץ ולהקות אותו בתדהמה. את הבשורה על דבר קיומו של אביו שמע מפי אמו בדירתה שבמנהטן, שלא כדרכה הייתה שפתה מגומגמת ושתיקותיה התארכו מאוד. בעיניים מושפלות הציגה את השאלה שכל 23 השנים חיכה לשמוע, ועכשיו כשנשאלה סוף סוף נתקף אלם כמו שקורה לפעמים כשהדברים מאחרים לבוא. והיא הביטה מבוהלת בשפתי הדג שנעה ומולה וחזרה וישרה את מה ששמע. כאשר חזר אליו קולו, לא אישר וגם לא הכחיש את מה שביקשה לשמוע, רק ציין את מה שידע, והיא הפריחה מיד את מה שידע והשתתקה, ממתינה, תולה בו עיניים מתחננות. למה התחננו אל עיניה, לא הצליח לברר, מכיוון שמיד קם ונמלט בתואנה של פגישה דחופה, ירד קומה אחת ברגל ו-22 קומות במעלית, נכנס למכוניתו וישב מול ההגה זמן רב בלאוניה, בוהה בקיר הלבנים שמולו. מלא אשם על שהסתלק כך למרות הפצרותיה, המום מכדי להתניע את המכונית, המום מכדי לבחור לאן יכוון את עצמו מכאן. כשהתעורר מן הבהייה, הורדקו עיניו אל תצלום אקראי באלבום התמונות שדחקה אמו תחת בית שחיו כשעמד בדלת, ובתצלום הוא תינוק, צנוף כחתלתול בחיק איש זר, הדומה לו כתאום שהוא כנראה אביו. הבחור השחור האחראי על החניה עותק לו לעבר היציאה במחווה אלימה של הנפת זרוע כמו באחת מתורות הלחימה, ומאיר הזדרז להסיט את האלבום הפתוח אל המושב שלידו, התניע את מכוניתו והסיע אותה אל פתח היציאה לרחוב 24, לכיוון נהר המכוניות הנשפך דרומה בסדרה השנייה. שם, מכיוון שההחלטה לאן לפנות לא נפלה, נכנס ההרגל לפעולה, ומכוניתו, כמו היה לה רצון משלה, פנתה שמאלה בצומת הראשון ושוב שמאלה לתוך הסדרה הראשונה המוליכה צפונה. ליד הרמזור שבו הצטלבו הסדרה הראשונה, ברחוב 59, בהה בחלון הראווה של חנות לבגדי ילדים. עיניו התעכבו על בגד שנראה לו דומה לבגד של לבש הפעות בתצלום הישן מתל אביב. שוב נמשך להביט בתצלום, נסער ומבולבל, עדיין לא מכיל את הידיעה שנחתה עליו בלא כל סימן מקדים. שרוי במציאות נהדרת תחושת מציאותיות, כמו זו שלתוכה היה מקיץ מתוך חלומותיו. מגייס את כל כוחותיו להשתלט על הרעד הישן של אגודליו, וכל הזמן אחז את ההגה בחוזקה בשתי ידיו. הוא חלף על פני הסנטרל פארק ועל פני אצטדיון היאנקי העצום, על פני הדרך המהירה החוצה את הברונקס ומשם מזרחה אל הדרך היפה מרובת הגשרים המובילה לביתו שבקונטיקט. ולפתע התמלאה מכוניתו ריח לא זר ולא מוכר, ודמעות מפתיעות נקשרו בגרונו. מיד עצר לצד הדרך בלא לאותת, ורגע ארוך של עצימת עיניים נדרש לו לזהות
ריח וניל.